במקדש הייתה מלאכת בורר, ולכן בשבת אסור לעשות מלאכת בורר. מה עשו במקדש? במקדש היה להם חיטה, היו צריכים להפריד את החיטה, הגרעין, the seed של החיטה, מהמוץ, מהצ'ף, מהחלק החיצון, it's almost like a cover של החיטה, היו צריכים להוציא את זה מהמוץ, ולהפריד את זה, to separate it. וזה מלאכת בורר שאסור בשבת. זה מה שעשו במקדש, וזה מה שאסור בשבת. אחרי שאני הוצאתי את החיטה, אני יכול עכשיו לטחון את זה, which is a separate מלאכה, to grind it, את הגרעין כדי לעשות קמח. ומשם לומדים שאסור לברור, to choose, to separate, להפריד הפסולת מהאוכל. אסור לקחת את מה שאני לא רוצה מדבר שאני רוצה. אם אני לא רוצה שאלו יהיו מעורבים, am I allowed to set it up like this? זה תלוי איך אני עושה את זה. יש לכל דבר פסולת. I don't like the nuts, אני רק אוהב את הצימוקים, וזה האוכל שלי, וזה הפסולת שלי. עכשיו אני רוצה להוציא את כל הצימוקים לאכול, זה מותר, כי אני לוקח את האוכל. אסור לי להוציא את השקדים, בגלל שזה פסולת מתוך אוכל, וזה מה שאסור. ולכן יש 3 תנאים, 3 conditions, שיהיה מותר לברור בשבת. 3 ways, but you need all 3 conditions. אחד, שאני לוקח אוכל מתוך פסולת. שנית, שאני לא משתמש בכלי המיוחד לכך. I cannot use this kind of spoon, כי יש בו חורים והמים יצא ממנו. I cannot use a peeler, כי זה לוקח את הפסולת מן האוכל. זה הכלי המיוחד לבורר. ושתדעתו לאכול לאלתר. אני צריך לאכול את זה מיד אחרי הברירה. אבל אם אני משתמש במזלג או בכף, that's called בידו, וזה מותר. But again, I need all 3 conditions. אם אני מכניס דברים שלמים לפה שלי, ואני קולף את זה בתוך הפה, זה מותר. גם אסור לי להוציא גרעין מהלמן. אוקיי? אני צריך לסחוט את זה, to squeeze it עם הלמן. Now, אם זה דרך אכילה, לקחת את הפסולת מהאוכל, זה מותר. דרך אכילה means the usual way to eat it. לכן מותר להוציא ביד שלי את הבשר מהעצם, separate the בשר הדג from the bone. I eat off the בשר from the bone. Even though in my hand I have the bone, but I'm eating off the בשר, זה דרך אכילה וזה מותר. גם גרעין שבאף הטיח, if I eat it and in my hand is left the seed, זה מותר. Or if I eat it and then spit out the seed, זה גם כן מותר. בנוסף לזה, the only way I can get to הבוטנים or fistukim, different nuts that have shells, is if I open up the shell. I can't get to the nut otherwise. זה מותר, זה נקרא דרך אכילה. I can't eat the banana without peeling it. זה נקרא דרך אכילה, ולכן זה מותר. מותר לסחוט את הלימון על גבי האצבע. I hold out my hands ואני סוחט את זה, and I'm going to catch all the seeds and the juice will fall through my hands. זה מותר, זה בידו, וזה דרך, זה הדרך שאני עושה את זה. אני לא רוצה לסחוט את הגרעינים, גלינים, על הסלד שלי, let's say, ולכן מותר. I can't actually squeeze it into liquid, that's a separate איסור. בשבת של סחיטה, but I'm allowed to squeeze it onto a salad, something solid, 2 different words, salad, which is a solid, not a liquid. Even though I'm catching the seeds.
יש אנשים שאומרים שאם יש זבוב, a bug, בתוך המשקה, אין ברירה בלח, because it's not really a mixture, and you have this bug floating there, but usually people take it out עם קצת מים, קצת מהתה, let's say, קצת מהיין, עם הזבוב, that's assuming you're ever going to drink it again if this bug fell into the liquid. יש רק איסור אם זה מעורב זה עם זה. If it's not really mixed together, it's one thing, then it's not called sechita. So לדוגמה, אם יש דבר גדול ודבר קטן, בשר גדול ובשר קטן, זה נקרא דבר אחד, מין אחד, וזה לא מעורב, it's not mixed together, it's just one thing with big pieces and little pieces, זה לא נקרא ברירה. יש ברירה עם בגדים, or anything other than food, it does not just אוכל שאסור לברור, גם אסור לברור בגדים, אסור לברור ספרים. אני צריך לעשות את זה בלי כלי, I can't use a utensil to do it, I don't know why anyone would do it. מותר לקחת רק אוכל מתוך פסולת, I can take the shirts I want, I can take the books I want, ורק מיד לפני שאני צריך אותם.